המורשת היהודית בגאורגיה. בית ישראל, האגודה האירופאית למורשת יהודית, מועצת אירופה ומשרד התרבות של גאורגיה. דוד המלך מקים את בירת ישראל ירושלים. בנו שלמה המלך מקים את בית המקדש הראשון. בשנת 586 לפני הספירה, נבוכדנצר מחריב את ירושלים והיהודים מגיעים למצחטה, בירת גאורגיה העתיקה. לאחר כ-100 שנים, לפני 2500 שנה, היהודים מגאורגיה עולים לישראל לבנות את בית המקדש השני. עזרא ונחמיה, פרק ח', ואצווה אותם על עידו הראש, בכספי המקום, להביא לנו משרתים לבית אדוני, כהנים ולוויים. ושוב, בית המקדש השני נחרב, והיהודים יוצאים לגלות בת 2000 שנה. היהודים בגאורגיה חולקים במשך מאות השנים את הגורל ההיסטורי של העם הגאורגי. בחפירות הארכיאולוגיות מהמאה הראשונה מוצאים אבן עם כתב בארמית. מהמאה השביעית עד ה-12 קיימת השפעה של המלכות הכוזרית היהודית באזור. במאה העשירית נמצא ספר תורה בגאורגיה ביישוב בשם לילאשי. בימי הביניים מלכי גאורגיה, בגרטיונים, החשיבו עצמם כצאצאי דוד ושלמה המלך. קיימים תבליטים יהודיים על הכנסיות המרכזיות ברחבי גאורגיה. ולסיכום, עדויות אלו לצד עדויותיהם של מרקו פולו, ישעיהו מתבריז, בנימין מתודלה, יוסף אל טיפליסי ועזרא ונחמיה, מביאים אותנו למסקנה שקיימת מורשת יהודית עשירה בגאורגיה, שהופכת את גאורגיה כולה למוזיאון של עדויות יהודיות החל מחורבן הבית הראשון. לאור האמור לאל, יהדות גאורגיה, בשל זיקתה לירושלים, הייתה בשלה לחזרה לארץ ישראל, ועל כן ראשוניותה מהאזור בעליות השונות הייתה לדבר טבעי. העליות. לפני 2500 שנה, עלייה לבניית המקדש. 154 שנה, לפני העלייה הראשונה. לפני 92 שנה, בעלייה הרביעית. 50 שנה לעליית שלושת הרבנים, 48 שנה ממכתב 18 משפחות, ולפני 27 שנה העלייה הגדולה בגאורגיה הייתה לנציגות הראשונה והעיקרית בברית המועצות. המאה ה-21, גאורגיה כיום. בתי כנסת, בתי אלמין, מונומנטים יהודיים, כתבי יד ומסורת יהודית עשירה. בית ישראל הקימה מחלקת מחקר בשיתוף עם מועצת אירופה ומשרד התרבות להכנת מסלול אירופאי של המורשת היהודית בה מגלים עניין יהודים ברחבי העולם. לפנינו 51 מקומות והמסלול יכלול. טביליסי, מצחטה, גורי, אוני, לילאשי, קוטאיסי, וני, קולאשי, חלציחה ובתומי.